נותנים תקווה זה קבוצה של אנשים שהם מלאי תקווה, והם נותנים תקווה לאחרים. כל מהותם בחיים, ובאמת, זה ממש ככה, זה פשוט לעזור. כשאתה כל כך עייף, כל כך תשוש נפשית, פיזית, הדבר היחיד שככה נתן לנו קצת כוחות להמשיך הלאה ולהחזיק מעמד, זה ארגון שנקרא נותנים תקווה. הם באמת נותנים תקווה. אנחנו גילינו חבורה של אנשים מופלאים שלקחו לעצמם תפקיד לעזור לילדים חולים ולמשפחות של ילדים חולים, והם עושים את זה עם כל הנשמה. החל במילה חמה, וכלה באוכל ושתייה וסידורים אחרים שהמשפחה מאוד נזקקת בשעות הקשות שלהם פה בבית חולים. אנחנו בנותנים תקווה רוצים בעצם להעלות חיוך לפרצופים של הילדים. אנחנו אוהבים אותם ומאושרים לראות אותם שמחים. אנחנו לוקחים אותם לפעילויות, לימי כיף. בעצם נותנים להם כל דבר שיכול לגרום להם להיות מאושרים. מעבר לעובדה כמובן שהם, אתה יודע, תומכים במשפחות ועוזרים כמה שיכולים מכל הבחינות, הם משתמשים בנו, האומנים. הזמין את דפנה ודודדו שאני הייתי בבית חולים. היית צריך רק לראות את העיניים הבורקות של דניאל כדי שתבין מה זה עושה לו. אני לא יכלתי לדבר מרוב אלם. החוויות הטובות האלה עושות לו טוב לא פחות מאשר התרופות עושות לו. זה באמת עוזר לילד, הוא באמת מרגיש יותר טוב. לאט לאט שאתה מכיר ילדים ומכיר משפחות ואתה שומע כמה כוח וכמה אנרגיה נותן ביקור אחד, חיוך, הרמת טלפון, חיבוק, זה מאוד מאוד מחמם את הלב, וזה הדברים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם. לראות את החיוך הזה על הפנים של הילד, זה עולם ומלואו. בשביל זה אנחנו כאן. אני הגעתי לעמותה כי אני חושבת שזה היה ממש חשוב לעבוד עם הילדים האלה, להשקיע בהם הכל כדי להחזיר להם את החיוך שלהם שהיה לפני. הקטע שלי שרון אי אפשר לתאר, כאילו הצטרפה לי אחות למשפחה, היא באמת נכנסה ללב, זה המתנה הכי גדולה שאפשר לקבל בעצם. היכן שהם יכולים, הם עוזרים, אם זה דברים פשוטים או קטנים כדי לעודד או כדי לשמח או כדי לעשות מצב רוח טוב, ואם זה דברים יותר פרקטיים בנושאים רפואיים או בנושאים של עזרים רפואיים או כל דבר אחר שהם רק יכולים לעזור, הם עושים את זה תמיד בשמחה, תמיד באהבה. בכל שעה, בכל תחום, אין בקשה שהם לא עומדים בפניהם. גם הדברים הקשים, אף פעם אנחנו לא מקבלים תשובה שלו. ופה אתה יודע שהוא מטפל במישהו, הוא מלווה אותו, הוא לא סתם עושה לרגע יאללה צ'יק צ'ק וגם הוא מלווה אנשים, הוא מלווה אותם בכל התהליך. הם לא נותנים לך אפשרות ליפול. הם כל הזמן חושבים עלינו, כל הזמן מרימים טלפון, דואגים מה קורה. אני אומר לך את האמת, אתה אין לכם מושג, גם זה ירים אותנו מהקרשים. העמותה הזאת. הם אנשים שיהפכו את העולם בשביל לעשות טוב למי שצריך. בעצם לתת את כל הזמן שלהם למען הילדים, זה פשוט נוגע ללב.